שלום לכם, אני נתי כהן, מנכ"לית ומייסדת הפנטי, ואנחנו פה בקבוצת עסקים 360, כל פעם דואגים להביא לכם את הטיפים הכי טובים, כדי שתוכלו לנהל את העסק שלכם בצורה הכי טובה, ולדעת לזהות איזה כיוונים העסקים שלכם הולכים, ולאן אתם רוצים ללכת. איתי היום ראיה אורוביץ, שהיא גרפולוגית, אנחנו מתחילים עכשיו סדרת טיפים, תעקבו אחרינו בעסקים 360 ובדף העסקי שלנו, סדרת טיפים שתוכלו לפתח באמת את היכולות כבעלי עסקים, לדעת האם לצאת עם הבן אדם לשיתוף פעולה, האם זה נכון לכם, האם לקחת את ההחלטות שלכם עם האדם הזה, לפי הכתב שאתם רואים, לזהות את כל הנקודות הקטנות שראיה תכף תיתן לנו בסדרת הטיפים. אז אלן ראיה, מוכנה לצאת לדרך? נצא לדרך.